שלום לכם תלמידים אהובים, מה שלומכם? אתם יודעים, עד לפני שנים לא רבות, ארץ ישראל הייתה שוממה, כמעט ולא צמח כאן כלום, כי אנחנו, עם ישראל, לא היינו כאן, היינו מפוזרים בכל כך הרבה מקומות בעולם, וארץ ישראל חיכתה לנו, חיכתה שנשוב הביתה. אחרי 2,000 שנה של גלות, חזרנו, חזרנו חזרה לארץ הקודש, וכשארץ ישראל ראתה אותנו, היא החלה להצמיח פירות ועצים ופרחים מלבלבים. הכל חזר להיות ירוק ומקסים. ארץ ישראל מרגישה אותנו לא כמו שאר הארצות. אנחנו מבקשים ממך, ריבונו של עולם, תצרף לתפילות שלנו גם את התפילות של ארץ ישראל, להשיב את הבנים הביתה, את כל השבויים, את כל הנעדרים. ושבו בנים לגבולם.